הרב בן גביר, חברו, שכנו של הנרצח, רונן. מוקד, הנעקד, למזבח. הפיוט הזה קראנו בראש השנה. כל פעם שאני קורא אותו, אני פורץ בבכי. מוקד, והנעקד, והמזבח. זה הסיפור שלנו, כאן בארץ ישראל. זה הסיפור של רונן, זה הסיפור של היישוב היהודי בקריית אבא חברון, זה הסיפור של כולנו, שכדורי מחבלים שורקים וחולפים ועוברים, לפעמים גם פוגעים. רונן עבר לגור בחברון קריית אבא לפני כמה שנים, ומאז נפשו נקשרה במקום. במקום נקשר פה. רונן זכה לפקוד את קברי אבותינו, את המקום בו צעדו ועברו בשבילים אברהם, יצחק, יעקב, ולא היה מאושר יותר ממנו. חברון, חברון זה מלשון חיבור, לחבר. ורונן השם מקום דמו היה כזה. אמירותיו, תענוג להיות פה, איזה קדושה. אי אפשר היה לפספס. כל כך הצטער שלא הגיע לחברון. עוד משחר נאוריו. רונן ורעייתו מירב גידלו באהבה את נעם, את דניאל, שאפילו נפצע בפיגוע, ונס גדול, נס גדול היה לנו. שבח לבורא עולם. אני מרגיש כאן במעמד עקדת יצחק. המקום הוא חברון, והעולה, העולה היא רונן. עולה פנימה, זקה, טהורה. רונן תמיד, תמיד מהר לעזור. תמיד רצה להגן, אבל הפעם כדורי המרצחים פגעו בו. ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אין לנו כבר כוח לקבור את מתינו. תאמר לצרותינו די. הגיע הזמן שמקבלי ההחלטות במדינת ישראל יבינו שדם יהודי לא הפקר. הגיע הזמן לתת חופש פעולה לחיילים שלנו. הגיע הזמן שנוכל ללכת כאן בבטחה, בגאווה. הגיע הזמן להפסיק את ההפקרות. הגיע הזמן להפסיק לתת להם מלונות הכל כלול, ושוקולדה, ומרמלדה, ובשר כבש. הגיע הזמן שנחזור לעצמנו. תתן בצער, בצער המשפחה, מירב היקרה, דניאל, דניאל היקר, יניב, שהוא רכז עוצמה יהודית בבת ים. אני אומר לכולכם, נעשה הכל כדי להשיב מלחמה, נעשה הכל כדי שהידיים של החיילים שלנו כבר יפסיקו להיות כבולות. נעשה הכל כדי שרונן, השם יקום דמו, יהיה האחרון. ברונן אני מבקש, תעלה למעלה, תעשה הכבוד ותבקש ותאמר לקדוש ברוך הוא, תאמר לצרותינו די. השם יקום דמו.